זו הייתה נסיעה של 5 קילומטרים מנקודת הנחיתה על החוף ועד שהלוחמים מגיעים לסידי בוסעיד, שכונת היוקרה, שבה ניצב ביתו של אבו ג'יהד. שם, למרגלות הבית, נחלק הכוח לארבע חוליות. סמוך לשלוש לפנות בוקר, ניתן האות. אתה מגיע לשכונה, אתה חונה באיזושהי סמטה שקטה, אתה יורד ברגל, אתה כמובן לא נראה כמו חייל, אתה צריך להיטמע. שני לוחמים מחוליה א' ניגשים אל המכונית שבה מנמנם שומר הראש של אבו ג'יהד. הם מחזיקים מתנה עטופה בסרט, אחד מהם מחופש לאישה. כאילו הוא עובר ליד השומר ושואל אותו שאלה תמימה לגבי אנשים זרים שהגיעו לשכונה ומחפשים איזה בית, ואז למעשה מחסל אותו את השומר בשקט, משתיק כל. לוחמי חוליה א' עולים במדרגות הבית, הישר אל חדר השינה של אבו ג'יהד. באותו הזמן, בתוך החדר, אבו ג'יהד, שמבין שבאים להרוג אותו, מנסה להגיע אל האקדח שלו. יחד עם אשתו הוא פותח את דלת חדר השינה כדי להימלט, ובפתח עומד לוחם ישראלי שפותח באש. יותר מ-70 כדורים פוגעים בגופו של אבו ג'יהד, והירי נפסק רק כשהוא נופל אל הרצפה. אשתו של אבו ג'יהד תספר לימים כי לאחר החיסול עלה לחדר השינה אדם שאותו תיארה כבכיר ישראלי. הוא טיפס במדרגות ועמד מעל גופתו של אבו ג'יהד שהיה שכוב על הבטן, סיפרה. הוא הפך אותו ברגל וירה לו כדור בראש כדי לוודא הריגה. הייתי מיד אחרי החוליה הראשונה. כשהגעתי כבר הבנתי שהחוליה הראשונה הייתי אחריה מיד בריצה. פגעה נכון. הייתה עדות של אחד מבני הבית שאחרי שירו באבו ג'יהד, עלה בכיר ישראלי, ירה כדור בראש לאיש ווידא שהוא מת. הוא מת. אתה האיש? הוא מת.